קודם כל, תודה רבה על ההזמנה לכנס. אחת הסטודנטיות הטובות ביותר שלי, היא בוגרת מלגת אדמס, וחווה לאדמס את התודה על כך. אני גם רוצה להצטרף, כמו נחום, להקדמה של מוטי, לגבי היתרונות של עשיית מחקר בארץ. אני חייבת להגיד מניסיון שלי, כשאני סיימתי דוקטורט, אני חשבתי שאני עושה מחקר במדינה קטנה ונידחת, ועכשיו אני אגיע, נסעתי לאחת הקבוצות המובילות בעולם בתחום הזה, ואחד הדברים שאני זוכרת עד היום זה איזה שוק היה לי לראות את הפער בין הסטודנטים פה, מידת העצמאות שלהם, מידת הבגרות שלהם, לסטודנטים בקבוצה שנחשבת לאחת הקבוצות הטובות ביותר בעולם, לפחות בתחום שלנו. אני חושב שסטודנטים בארץ, כמו שמוטי אמר, הם בחרו בדרך הזו מתוך ידיעה ברורה שזה מה שהם רוצים לעשות, לא כדיפולט, לא כדי לרצות את אמא, הם יודעים לשאול שאלות, הם יודעים להוביל מחקר מדעי. אני רוצה להוסיף עוד משהו, שזה גם היעדר ההיררכיה בארץ, משהו תרבותי שפחות מקובל בארצות הברית או באירופה. סטודנט בארץ יכול להציע כיוון מחקר חדש, מה שלגמרי לא מקובל ברוב המעבדות בארצות הברית, שם אפילו פוסט-דוקטורנטים לא מעלים בדעתם לעשות כזה דבר. אז זו עוד נקודה שאני רוצה לציין, שהופכים בעיניי את המחקר להרבה יותר מהנה ופורה. תחום המחקר שלי עוסק בעצם בשאלה הבאה: מהן התופעות המהירות ביותר בטבע שאנחנו יכולים ללכוד במעבדה שלנו? מה הסרט המהיר ביותר שאנחנו יכולים לצלם? וכשאני הייתי סטודנטית, פחות או יותר בשלב שלכם, בתחילת הדוקטורט, אני יכולה להגיד לכם שהשאלה הזאת מאוד העסיקה אותי. התחום הזה, תחום הצילום המהיר, היה אז בדיוק בפריחה אדירה, ואני אספר לכם קצת על האתגרים ועל ההתקדמויות בתחום הזה. אפשר להגיד שהשאלה הזאת לא נולדה במכון ויצמן, היא גם לא נולדה בהרווארד, MIT או מעבדות מתקדמות באירופה. השאלה הזאת, וכך אנקדוטה מעניינת מספרת, למעשה נולדה אי שם בסוף המאה ה-19, והיא נולדה תוך כדי התערבות בבר חשוך בקליפורניה, וההתערבות הייתה על השאלה הבאה. ישב מושל קליפורניה בזמנו עם כמה מהחברים שלו, הם נהגו לצפות במרוצי סוסים, ותוך צפייה במרוצי סוסים עלתה במוחם השאלה הבאה, שאולי נראית לנו לא חשובה היום: האם בזמן דירת הסוס קיים רגע שבו כל ארבעת הפרסות של הסוס בו זמנית מורמות מעל הקרקע? ההתערבות הזאת נחשבה להתערבות מאוד רצינית, הוכרז פרס של $50,000 לאדם שיצליח להכריע בהתערבות, זה סכום דמיוני באותם ימים. צלם מפורסם בשם אדוארד מייגריץ' פיתח טכנולוגיה מאוד מתקדמת לאותן שנים, שאפשרה לחשוף את המצלמה לזמן קצר מאוד, ובעזרת הטכנולוגיה הזאת הוא הצליח להפיק את סדרת התמונות הזאת. זו סדרה מאוד מאוד מפורסמת, היא נקראת הסוס הדוהר, חלקכם בטח ראיתם אותה בעבר. אגב, היא נחשבת על ידי חלק מהאנשים כסרט הראשון שצולם אי פעם. לצערי אין לי כאן את האנימציה, אבל אם נתבונן בסדרת התמונות הזאת נראה ש... כן. יש לכם מלכותי? נראה שאכן קיים רגע שבו כל ארבעת הפרסות של הסוס בו זמנית מורמות מעל הקרקע. אז אדוארד מייגריץ' שחה בהתערבות, גרף לכיסו את הסכום הזה, ואגב מאוחר יותר, בתקופה מאוחרת יותר של חייו, אפילו זכה לשחרור VIP מהכלא, בזכות הטכנולוגיה הזאת. אוקיי, אז היום אני בטוחה שראיתם תמונות הרבה יותר מרשימות, היום הטכנולוגיה מאוד מאוד התקדמה, אז תנו לי בהמשך להרצאה של נחום דווקא להתחיל בחיה מעופפת. אז זוהי תמונה של יונק הדבש, והתמונה הזאת צולמה בעזרת מצלמה רגילה. וכמו שאתם רואים, וכל ילד יודע לזהות ברגע שהוא מתחיל לצלם, אם זמן הצילום שלנו, זמן החשיפה או זמן אגירת התמונה, הוא ארוך מזמן התנועה של האובייקט אותו אנחנו מצלמים, התמונה תופיע מרוחה, נכון? כל ילד יודע לזהות את זה, ואכן תמונת הציפור כאן מופיעה מרוחה. פשוט
כיוון והצילום הוא איטי מדי, אבל היום יש לנו פה מצלמות מהירות יותר, בחלקן אנחנו אפילו השתמש כדי להראות לנו חלק מהסרטים. בעזרת המצלמות האלה אני יכולה להקפיא את תנועת הציפור, ועכשיו אם אני ארכיב פריים אחר פריים, כמו שעושה אדוארד מייגריץ', בזמנו אני אצליח להראות סרט שיראה לי באופן מאוד מאוד מדויק איך תנועת הציפור מתפתחת בזמן. ובעזרת הטכנולוגיה הזאת, אנחנו יכולים ללמוד על תעופה של בעלי חיים, אנחנו יכולים סתם לצלם תמונות נחמדות כמו התמונות האלה, או אפילו לשאול שאלות מעניינות יותר בפיזיקה, כמו איך טיפה נופלת על משטח, איך גל הדף נוצר, מה הצורה שלו. אז את התמונות האלה בעצם הבאתי כדי להמחיש מה סוג השאלות שאנחנו שואלים ומה האתגרים שאנחנו מתמודדים איתם. האתגר האמיתי שאנחנו מתמודדים איתו הוא בדיוק אותו אתגר שהתמודד איתו אדוארד מייגריץ' בסוף המאה ה-19. כדי ללכוד עצם בזמן התנועה שלו, אני חייבת שיהיה בידיי כלי צילום שהוא מהיר מזמן התנועה האופייני של אותו עצם. אז במעבדה שלי, במעבדות אחרות בעולם, אנחנו בעצם שואלים שאלות דומות, אבל את המצלמות שלנו אנחנו לא מכוונים כלפי ציפורים או סוסים או כדורים, אנחנו מנסים ללכוד חלקיקים הרבה יותר קטנים. אנחנו את הניסויים שלנו בעצם מכוונים, סליחה שאני מסתירה, כלפי אטומים שנעים בתוך מולקולה ואפילו אלקטרונים שנעים בתוך אטומים. עכשיו, ככל שאני יורדת בסקאלה שאני מסתכלת עליה מעצמים מקרוסקופיים גדולים כמו יונקים, כמו עצמים שאתם מכירים מחיי היום יום, לעצמים קטנים יותר, הזמן שמאפיין אותם הולך ומתקצר, והוא מתקצר בסדרי גודל. אז בואו נתחיל במולקולות. מולקולות בטבע הן לא נייחות. רוב המולקולות מסתובבות, מתנדנדות, קשרים כימיים נוצרים, נשברים, ולכל התופעות האלה יש סקלות זמן אופייניות שהן בין עשרות, אפילו אלפי, פמטו שנייה. פמטו שנייה, יחידת זמן שאולי מוכרת או לא מוכרת לחלקכם, זה 10^-15 השנייה. עכשיו, סקלת הזמן הזאת היא כל כך קצרה שהיא מאוד מאוד רחוקה מהאינטואיציה האנושית שלנו. אנחנו לא יכולים, גם לי, אני כבר נמצאת בתחום הזה כבר מספר שנים, לא מספר שנים כמו מוטי, אבל כבר צברתי איזה שהם חוויות בתחום הזה, זה רחוק מכל דבר אינטואיטיבי שאנחנו יכולים לחשוב עליו. איפה נמצאת המגבלה? גם המצלמה המהירה ביותר שהטכנולוגיה יכולה לתת לנו, היא עדיין איטית ואיטית בסדרי גודל לעומת זמן התנודה של מולקולה פשוטה. אלקטרוניקה יכולה לקחת אותנו אל תחום מיליארדית השנייה, ננו שנייה, אפילו לפיקו שנייה, אבל היא עדיין סדרי גודל יותר איטית מזמן התנודה של מולקולות מים או מולקולות כאלה. לכן אנחנו לא יכולים להשתמש בצילום אלקטרוני פשוט. במקום צילום אלקטרוני, אנחנו משתמשים בכלי אחר, והכלי הזה נשען בעצם על אור של לייזר. לייזר שבהרבה מאוד מובנים דומה ללייזר שאני משתמשת בו כאן, לייזרים שפגשתם בטח בחלק מהמעבדות. אז אם תבקרו את המעבדה שלי או מעבדות אחרות, בטכניון, בתל אביב, אתם תמצאו כלי מאוד מיוחד, וכאן זו תמונה של הלייזר שנמצא במעבדה שלי. הלייזר הזה הוא בעצם מפלצת, הוא תופס חצי חדר, שולחן אופטי גדול מאוד. כאן אנחנו רואים את הקרביים של הלייזר הזה, הוא מורכב מעשרות מראות ועדשות וסריגים וכבישים. תנו לי להגיד לכם שכדי לכוון את המערכת הזאת בבוקר, זה סיוט בפני עצמו, זה יכול לקחת שעות וזה יכול לקחת גם שבועות. אבל הלייזר הזה נותן לי משהו מאוד מאוד מיוחד בקצה שלו, הוא נותן לי אור, שלהבדיל מלייזר רגיל, רוב הלייזרים שאתם מכירים, אתם מכירים לייזרים בצבע כחול, ירוק, אדום, שבו האור נפלט באופן רציף, הלייזר הזה נותן לנו אור שנפלט בצורה של הבזקים, פולסים. והפולסים האלה הם מאוד קצרים, עד כמה קצרים נשכם כ-10 פמטו שנייה. הפולסים האלה בעצם פועלים כמעט כמצלמה מהירה ביותר שיש לנו. אז זה כלי ניסיוני שבעצם הביא למהפכה שלמה, הוא הביא למהפכה ביכולת שלנו למעשה ללכוד או לצפות
במולקולות, בתהליכים כימיים, בזמן האופייני שלהם, בזמן הרלוונטי אליהם. זאת אומרת, בהיעדר הכלי הזה, כל מה שיכולנו להתבונן בו זה איזושהי תמונה מרוחה שקצת דומה לתמונה של הציפור שהראיתי קודם. אז הזכרתי כאן פמטו שנייה, תנו לי רק לתת איזושהי דוגמה שתיתן לכם תחושה עד כמה פמטו שנייה רחוק מהעולם היומיומי שלנו. לאור לוקח שנייה להגיע מכדור הארץ לירח, לעומת זאת ב-100 פמטו שנייה האור חוצה רק עובי של שערה. יש עוד דוגמה שאנחנו אוהבים להשתמש בה, שהיחס בין פמטו שנייה לשנייה הוא כמו דקה לגיל היקום. אז אני הבאתי את הדוגמאות האלה כדי רק לתת לכם איזושהי טעימה, איזושהי תחושה, עד כמה הזמנים האלה כל כך קצרים מכל מה שאנחנו מכירים. אז היום אנחנו בעצם, וזה קיים כמעט בכל מוסד אקדמי בארץ, מסוגלים להתבונן בתהליכים כימיים בזמן האופייני שלהם. אני יכולה למשל לראות איך מולקולה מורכבת כזאת, כמו פחמן 60, מתפשטת, מתכווצת, איך האטומים מדברים אחד עם השני. אני יכולה להסתכל איך מולקולות מסתובבות, ואני יכולה גם להפיק סרטים שבעיניי הם הסרטים הכי מרגשים שאפשר להפיק בעולם הכימיה, איך קשר כימי נשבר. ואגב, הצלם שהצליח לצלם את שבירת הקשר הכימי, קיבל קצת יותר מ$50,000, הוא קיבל את פרס הנובל בכימיה בשנת 1999, שמו הוא אחמד זואל, והוא קיבל את פרס הנובל בעצם על הסרט הראשון שהראה איך קשר כימי יכול להישבר, מה התהליך שבו התופעה הזאת מתרחשת, ללא ספק אחת התופעות הבסיסיות ביותר בכימיה, ומה שאפשר לו להפיק את הסרט המיוחד הזה, זה בדיוק אותה טכנולוגיה שדיברתי עליה קודם. הוא השתמש במצלמות המהירות ביותר שהיו קיימות באותן שנים, מצלמות שבו, שבהן לייזר בעצם פולט פולסים, במשך הפולסים הוא עשרות עד מאות פמטו שנייה. אז בואו נסתכל רגע על מה הם הזמנים שהטבע נותן לנו. הטבע בעצם נותן לנו תחום אדיר של זמנים אופייניים, וכל תחום מאפיין בעצם אזור מסוים של תופעות. זה העולם היומיומי שלנו. העולם היומיומי שלנו מתאפיין בדקות, בשעות, אפילו באלפיות השנייה, מילי שנייה. ואם אני ארד בציר הזמן הזה, אז כאן אני מוצאת לקראת המיקרו שנייה, את הצילום המהיר, שבו אני מסוגלת להקפיא אירועים שהעין לא מסוגלת ללכוד. והאלקטרוניקה לוקחת אותי לתחום הננו שנייה, אפילו מגרדת, באמת הדיטקטורים המהירים ביותר שאנחנו יכולים להשתמש בהם במעבדה, כבר מביאים אותי אל תחום הפיקו שנייה. אבל כל עולם הכימיה נמצא הרחק למטה. כל עולם הכימיה בעצם מתפתח בסקלת זמן של פמטו שנייה, וזה בדיוק עולם הכימיה שאחמד זואל הצליח ללכוד בעזרת ההבזקים הקצרים שהלייזר שלנו מייצג. אבל אנחנו בתור מדענים, וכל מדען עושה את זה בתחומו, בדיוק כמו שנחום שואל, טוב, מה הלאה? אז זו השאלה שאני שאלתי את עצמי כשהייתי פחות או יותר באמצע הדוקטורט שלי, כשניסיתי לחשוב לאיזה כיוון כדאי לי לקחת את המחקר שלי. אז כבר אז זהינו מה הכיוון הבא. והכיוון הבא הוא תחום שלפחות עד לא מזמן היה לגמרי לא מוכר. התחום הזה עוסק בחלקיקים הרבה יותר קטנים. אז אנחנו מבינים איך מולקולות נעות, ואנחנו מבינים איך האטומים מסתדרים אחד ביחס לשני, אבל אנחנו כמעט לא יודעים כלום כשזה נוגע לאלקטרונים. עכשיו זה די מדהים, כי אלקטרונים הם סך הכל חלקיקים כל כך בסיסיים בטבע, אבל המסה הקטנה שלהם, הסקאלה המרחבית הקטנה שלהם, בעצם אומרת לנו באופן ישיר שגם זמני התנועה האופייניים שלהם יהיו הרבה יותר קצרים. עד כמה קצרים? בואו נלך עוד שלושה סדרי גודל למטה. וכל התחום הזה שמאפיין אלקטרונים בתנועה, הזמן שלוקח לאלקטרונים להגיב אחד ביחס לשני, הוא תחום שהוא לחלוטין חלוצי. זה תחום שכמעט אין בו מחקרים, ורק לאחרונה הוא בעצם זכה לפריצה המיוחדת. אז התחום הזה מתאפיין בזמנים שהם אטו שנייה, מיליארדית המיליארדית השנייה, או 10^-18. השנייה. ועכשיו הייתי רוצה להציג כאן שאלה. איפה בעצם הקושי האמיתי?
בסך הכל אנחנו מבינים שרוב המחקרים, זה נכון בביולוגיה, זה נכון בכימיה, זה בטח נכון בפיזיקה, הם driven על ידי טכנולוגי. זאת אומרת, ברוב המחקרים, הפריצות המדעיות צמודות מאוד להתקדמות שעולם הטכנולוגיה נותן לנו. נכון, כל המהפכה בכימיה בעצם, ביכולת שלנו ללכוד אטומים בתנועה, התאפשרה פשוט כי מדענים, מהנדסים, הצליחו לייצר את אותן מצלמות מהירות. ועכשיו נשאלת השאלה, האם ההתקדמות הזאת בעצם תאפיין גם את השלב הבא? אם כל מה שאני צריכה לעשות הוא לחכות שהטכנולוגיה תצליח עכשיו לקחת את אותם פולסים קצרים שהלייזר שלי מספק ולדחוס אותם עוד שלושה סדרי גודל בזמן. אז לפני שאני אתייחס לשאלה הזאת, בואו נראה מה מעניין אותנו בכלל בעולם האלקטרונים. למה זה בכלל מעניין? ואני ככה עלה על קצה המזלג רק חלק קטן מאוד מהשאלות שאנחנו שואלים את עצמנו. אחד השאלות, ועד לא מזמן לא הייתה תשובה לשאלה הזאת, כמה זמן לוקח תהליך עינון? נכון? תהליך עינון הוא תהליך כל כך בסיסי, הוא משחק תפקיד כמעט בכל תהליך כימי, ביולוגי שיש. כמה זמן לוקח להוציא אלקטרון מאטום, ממולקולה? בחלק גדול מהמולקולות אני יכולה ליצור איזשהו מטען לוקלי. ואני יודעת שהמטען הלוקלי הזה יתקדם בתוך המולקולה. תיאורטיקאים יכולים לספר לי שבהרבה מאוד מולקולות בטבע יש בעצם זרמים שזורמים בתוך המולקולה. האם אני יכולה לצלם אותם? האם אני יכולה לעקוב איך מתקדם מטען בתוך מולקולה? וזו אגב שאלה שבעיניי מרתקת, כי ההתקדמות של אותו מטען במולקולה אומרת לי משהו, הוא בעצם משמש מן איזה local probe למבנה הלוקלי של אותה מולקולה. והרבה פעמים ההתקדמות הזאת נעצרת בדיוק בחוליה החלשה במולקולה, בדיוק בנקודה שבה המולקולה נשברת. ואם אני יכולה לצלם את התהליך הזה, אולי אני יכולה גם לשלוט בו. תחשבו, וזה יכול להיות מרתק, האם אני יכולה לשלוט בדרך שבו מטען מתקדם בתוך מולקולה מסוימת? האם אני יכולה לגרום לו לבחור נתיב אחד ולא נתיב אחר? שאלה הזאת לגמרי פתוחה. אף אחד עוד לא הצליח לצלם את זה. אני יכולה לשאול את עצמי עוד שאלה בסיסית. מה קורה תוך כדי תהליך כימי? איך האלקטרונים מסתדרים מחדש? נכון, אם הייתם שואלים תיאורטיקאים לפני 20 שנה, הם היו אומרים לכם, האלקטרונים מסתדרים ידית מחדש. כשמולקולה נשברת, אני יודעת מה קורה לאטומים, מה קורה לאלקטרונים, הם עוקבים. היום אנחנו כבר יכולים לשאול שאלות יותר מתקדמות. מה קורה? איך אותם אלקטרונים יודעים באיזה שלב בזמן הם מחליטים עם איזה חלק של המולקולה הם הולכים? האם הם יוצרים אינטראקציה? האם לאינטראקציה ביניהם יש משמעות לגבי אופי שבירת הקשר? אני אשאל אפילו יותר רחוק מזה, האם אני יכולה להשפיע על הדרך שבו קשר כימי נשבר? כי אם כן, אז זה גם כיוון מדהים בעיניי, כי זה אומר שאני יכולה לעשות כימיה בדרך שהיא מאוד מאוד שונה מהדרך שבה כימאים בעצם ביצעו ריאקציות כימיות במשך מאות שנים. אני יכולה לעשות סינתזות על ידי כיוון האלקטרונים. וכל השאלות האלה, או חלק מהן, הן עדיין פתוחות, כאן נתתי על קצה המזלג חלק מהדברים שמעניינים אותנו. אבל תנו לי לחזור לשאלה שהעליתי קודם. האם המגבלה היא רק מגבלה טכנולוגית? כי אם כן, בואו נחכה עוד כמה שנים. האם כל מה שאני צריכה זה לקחת חמישה דוקטורנטים מצוינים, לנעול אותם במעבדה, לתת להם להחליף את הסריגים, העדשות, ובעצם לדחוס את מה שאני מייצרת היום, בוא נלך עוד שני סדרי גודל כך שהמצלמה שיש לי תהיה מצלמת אטו שנייה ולא פמטו שנייה. אז אם אנחנו מסתכלים קצת על ההיסטוריה של הלייזרים שיוצרו לאורך השנים, כאן ציר ה-Y מייצג מה משך הפולס הטיפוסי כפונקציה של הזמן, אנחנו בעצם רואים את ההתקדמות המדהימה של הטכנולוגיה ביצירה של הפולסים האלה, נכון? שנות ה-60, אלה השנים שבהם הלייזר הומצא, אנשים כבר הצליחו לייצר פולסים שמשכם מאות מיקרושניות, אבל תוך מספר עשורים הייתה פה צניחה דרסטית של הרבה מאוד סדרי גודל, וההתקדמות הזאת הביאה ליכולות שהולכות ומשתכללות של הניסיונאים, אבל כמו שאתם רואים, כל ההתקדמות הזאת פחות או יותר נעצרה כאן. כל ההתקדמות הזאת נתקעה על איזשהו חסם
מאוד מאוד בסיסי, וזה חסם של פמטו שנייה. ואני יכולה להגיד לכם שהיה מאוד מתסכל להיות מהנדס לייזר פולסים באותם שנים, הסטודנטים עבדו מאוד מאוד קשה, אבל ההתקדמות הייתה בצעדים קטנים. והתשובה קשורה לתכונות הבסיסיות של האור. אז אנחנו יודעים שהאור הוא גל, הוא גל אלקטרומגנטי, ובהרבה מובנים הוא דומה מאוד לגלים במים. כמו גלים במים, גם גלי אור נשזרים אחד בשני, ולכל צבע יש את זמן התנועה האופייני לו. ואנחנו יודעים שצבעים שונים, כמו אדום, ירוק, כחול, יש להם זמן תנועה שונה קצת, אבל אם נשאל את עצמנו מה זמן התנועה האופייני, תנודה האופייני של האור הנראה, אז זאת תהיה התשובה. זמן התנודה של מחזור אחד של האופטיקל סייקל הוא פמטו שנייה. וזמן התנודה הזה בעצם מכתיב את החסם שקשה לנו לשבור. זאת אומרת, אין כאן רק מגבלה טכנולוגית, יש כאן איזושהי מגבלה שקשורה לפיזיקה הבסיסית של האור. לא משנה כמה אני אעבוד קשה, אני לא אצליח לייצר הבזקים שמשכם פחות מאופטיקל סייקל אחד. ולכן היה ברור למדענים שכדי לשבור את המחסום הזה, אנחנו איכשהו צריכים ללכת לקונספטים לגמרי שונים. זה קצת דומה לאנלוגיה של לבקש ממכונית שתתחיל לעוף. נכון, אנחנו יכולים לשכלל את המנוע, לשכלל את המנגנון, והמכונית תיסע מהר יותר ומהר יותר, אבל באיזשהו שלב, אם נרצה שהיא תמריא, אנחנו נצטרך לשנות איזשהו קונספט מאוד מאוד בסיסי באופן הפעולה שלה. אז זו האנלוגיה שאני יכולה לחשוב עליה. ותנו לי להגיד לכם שהמחסום הזה תסכל מאוד, הרבה מאוד מדענים באותו זמן, כי היה ברור שאנחנו באמת לא יכולים לייצר הבזקים שפחות ממשקל אחד של האור האופטי, וזו השאלה שמאוד מאוד אתגרה אותנו. האם אני יכולה לצלם סרט שידרוש ממני לעשות זום אין ולהסתכל על תופעה שהיא בעצם יותר קצרה מאופטיקל סייקל אחד? זה כמעט בלתי נתפס. האם אני יכולה, כמו אדוארד מייגריץ' בזמנו, להקפיא אירוע שמתרחש בפחות מאופטיקל סייקל, שעד שהאירוע נגמר בעצם עבר פחות מזמן תנודה אחד של האור בתחום הנראה. אתם כבר יכולים אולי לראות את הרמז, זה היה ברור שכדי לשבור את המחסום הזה אנחנו לא יכולים לעבוד באור הנראה. אנחנו חייבים ללכת לאורכי גל אחרים לגמרי, נכון? אנחנו יכולים לחשוב על אורכי גל שהם למשל, אנחנו יודעים לקפוץ שנייה לשקף הבא, אנחנו יודעים שהספקטרום של הקרינה האלקטרומגנטית הוא אדיר, החל מגלי הרדיו שמתאפיינים בזמן תנודה איטי יחסית, עד לאינפרה אדום. האור הנראה הוא בעצם שבריר מאוד מאוד קטן של הספקטרום, אבל אם אנחנו נדרוס זמני תנודה מהירים יותר, ואנחנו חייבים לדרוס זמני תנודה מהירים יותר, אחרת אין לנו שום דרך לשבור את המחסום הזה, אנחנו כבר נגיע ל-UV, אקסטרים UV ו-X-ray. רק שאנחנו לא יודעים לייצר לייזרים בתחום אורכי הגל הקצרים האלה. התשובה הגיעה במקרה. אז כמו שנחום כבר סיפר לנו, הרבה פעמים הפריצות מגיעות לא כתוצאה מאיזושהי הנדסה מתוחכמת של ניסוי, ולא כתוצאה מחישוב מאוד מאוד מתקדם. אני יכולה גם להעיד באופן אישי, אני חושבת שהאובזרבציות הכי מעניינות שהיו לי כדוקטורנטית, כפוסט-דוקטורנטית ומאוחר יותר כחוקרת, לא הגיעו מהניסויים שהיו ברורים, מהניסויים שהיו straight forward. הפריצות האלה הגיעו דווקא מאותם ניסויים שלא היו ברורים, מהניסויים שנתנו לנו תוצאה שלא הצלחנו להבין, ולהבדיל מנחום, לי לא תמיד לקח 3 חודשים עד שהצלחתי. יש לי עדיין ניסוי שאני יושבת עליו כבר 3 שנים. אז גם כאן, הפריצה שבעצם התחילה תחום חדש לגמרי במחקר, הגיעה כתוצאה מניסוי שאנשים לא הבינו בזמנו. מדענית צעירה בשם אן לויאר במעבדה בצרפת, עשתה ניסוי שנראה טריוויאלי. היא לקחה אור, תחום האינפרד, ובעזרת עדשה מקדה אותו לתוך תווך גזי. ומה שהיא ראתה היה לגמרי לא מובן, היא ראתה יצירה של אור באורכי גל שונים לחלוטין ממה שאנחנו מורגלים לעבוד איתם, באורכי גל קצרים. כאן אורכי הגל כבר נשקו לאקסריי, היו איפשהו על התחום שבין ה-UV לאקסריי, אנחנו קוראים לו אקסטרים UV.
והיא קיבלה כאן גם ספקטרום מאוד רחב. אז אם אתם מכירים קצת פורי אנליסיס, אנחנו יודעים שאם אנחנו מקבלים ספקטרום מאוד רחב, יש סיכוי שנצליח גם בטיים דומיין לתרגם אותו לאירוע מאוד מאוד קצר. וכשהסתכלנו, כשהסתכלה על אותו ספקטרום, הועלתה השערה שהייתה אז נחשבת למהפכנית, שהתדרים האלה שאנחנו מצליחים למדוד במעבדה, משקפים אירוע שמשכו פחות מפמטוסקן אחד, אירוע שמשכו מאות אטו שנייה. אז שוב, הניסוי הזה היה א', לגמרי לא מצופה, שנית הוא גם לא היה מובן. זה לא היה ברור האם באמת יש כאן פולסי אטו שנייה, ויותר מזה, מה המנגנון שמייצר אותם? זה לחלוטין לא היה מובן באותם שנים, אבל תנו לי להגיד לכם שזה יצר הרבה מאוד התרגשות. זה יצר הרבה מאוד התרגשות כי לראשונה היה כאן איזשהו סיכוי לשבור את אותו מחסום שכל כך רצינו לשבור. לצערי לא רואים פה כל כך טוב על המסך. מספר שנים לאחר מכן, מדען בשם פול קורקום, שהיה גם יותר מאוחר המנחה שלי לפוסט-דוקטורט, הציע איזשהו הסבר לשבירת המחסום הזה, ומה שיפה בהסבר, ומה שאני כל כך אוהבת בפיזיקה הזאת שאנחנו עוסקים בה, זה שאפשר להסביר אותו כמעט לכל תלמיד תיכון. אז בואו נחשוב מה קורה לאלקטרון שלחוד בתוך בור פוטנציאל, והבור פוטנציאל הזה נוצר על ידי אטום או מולקולה. האלקטרון קשור. ועכשיו אני מהירה על האלקטרון הזה עם אור. אז אם האור הוא חלש יחסית, האלקטרון התנדנד. והנדנוד הזה בעצם נותן לנו את רוב התכונות האופטיות של החומר שאנחנו מכירים. הנדנוד הזה של האלקטרון עם האור בעצם נותן לנו תופעות כמו בליעה, נותן לנו תופעות כמו שבירה, עקיפה, הרבה מאוד תופעות שאתם מכירים. אבל עכשיו אני הולכת ואני מעלה את עוצמת האור, את עוצמת האור המתנדנד, וכמובן האלקטרון מתחיל להרגיש עכשיו כוח הרבה יותר חזק, השדה החשמלי של האור הולך ומתחזק, עד שבנקודה מסוימת הוא כבר מתחרה באופן ישיר בכוחות שקושרים את האלקטרון לאטום שממנו הוא יוצא. בשלב הזה אנחנו כבר לא רק משקשקים אליי את האלקטרון, אני לגמרי מעוותת את משטח הפוטנציאל שקושר אותו אל האטום. אז בשלב הזה עיוותתי את משטח הפוטנציאל, הנחתתי אותו באופן דרמטי, והתוצאה המיידית של העיוות הזה הוא לא פחות מאשר עינון. האלקטרון ברח החוצה, למעשה הוא התיינן, הוא השאיר מאחוריו חלקיק טעון. עכשיו, מה קורה לאותו אלקטרון כשהוא בורח החוצה? עכשיו הוא מרגיש שדה חשמלי בעוצמות מאוד מאוד גבוהות, וכל תלמיד תיכון יכול להגיד לכם שכשאלקטרון חשוף לשדה חשמלי, אז הוא פשוט מואץ. הוא מואץ וצובר אנרגיות מאוד גבוהות. גם אם התחלתי עם אנרגיה של אחד אלקטרון וולט, מהר מאוד אני יכולה להאיץ אותו בשניים, אפילו שלושה סדרי גודל, למאה, אפילו אלף אלקטרון וולט. כאן אנחנו כבר מדברים על אנרגיות מאוד מאוד גבוהות. אבל השדה הזה שמתנדנד, בסופו של דבר יחזיר את האלקטרון לאותה נקודה שממנה הוא יצא. האלקטרון לא ימשיך להיות מואץ לנצח. והתהליך שהאלקטרון רואה הוא תהליך, קשה לראות את זה, אז אני אנסה לסרטט את זה עם הפוינטר, הוא מואץ וחוזר. וכשהוא חוזר הוא כבר מגיע באנרגיה מאוד מאוד גבוהה, הוא מתנגש ומוסר את כל האנרגיה שלו לטובת פוטונים. אבל הקרינה הזאת היא כבר חדשה לגמרי, הקרינה הזאת נעשית באורכי גל שלא היו קיימים במעבדה קודם, והקרינה הזאת נעשית באורכי גל שיכולה להיות UV, אקסטרים UV, אפילו אקסטרי. עכשיו מה שמיוחד במנגנון הזה, הוא שכל הסיפור הזה שסיפרתי לכם בעצם מתרחש בפחות מאופטיקל סייקל אחד, ולכן ההתנגשות עצמה, ויחד איתה הפוטונים שנפלטים, משכם יהיה פחות מאופטיקל סייקל אחד, ומשכם הוא אכן, ומדידות מאוחרות יותר ראו את זה, מאות ואפילו עשרות אטו שנייה. כלומר, עלינו כאן, לא אני אלא קודמיי בתחום, על מנגנון חדש, מנגנון שקודם כל הוא מאוד מאוד מרגש, כי הוא אומר לנו לראשונה, מחסום הפמטו שנייה יכול להישבר, יש כאן בעצם את האפשרות לראשונה להסתכל על מגוון עשיר, רחב, מעניין של תופעות שאף אחד לא יסתכל עליהן. אז זו סיבה אחת, ואגב זו הסיבה שבגללה אני בחרתי לנסוע לאוטווה, לקנדה, לעשות את הפוסט-דוקטורט שלי,
מקום היום ונורא בחורף, כדי ללמוד את התופעות האלה. סיבה שנייה להתרגשות היא שבעצם, בלי להתכוון, ייצרנו כאן מקור אור חדש. מקור אור שמתנהג כמו לייזר, האור נפלט באופן מאוד מאוד מכוון, ממשיך להתקדם, מעלומה היא קוהרנטית, אני יכולה לעשות איתו ניסויים כמעט כמו שאני עושה בלייזר הפוינטר שלי, רק שהאור הזה הוא בתחומי גל בלתי נתפסים, בעצם כמעט בתחום האקס-ריי. וביולוגים וכימאים יכולים רק לדמיין איזה אפשרויות מקור כזה פותח בפנינו. אוקיי, אז ברגע שבעצם הבינו את היכולת החדשה הזאת, נפתח בפני הכליה שאליה אני שייכת תחום חדש של ניסויים. עכשיו לראשונה אני יכולה להסתכל על אלקטרונים תוך כדי התנועה שלהם עד אותה נקודת זמן. בעצם כל מה שיכולתי לראות זה איזושהי תמונה מרוחה, קצת דומה לכנפיים של יונק הדבש. ובעשר שנים האחרונות הייתה בעצם פריחה לכל התחום הזה. אנשים הסתכלו על תופעות מאוד מאוד בסיסיות. כאן יש דוגמה לניסוי שבו מראים איך אלקטרון, שהוא בעצם פונקציית גל, הוא סופרפוזיציה של שני מצבים, עושה ביטינג, פעימות, והפעימות האלה הן כל כך מהירות, הן קורות לפחות משלושה פמטו שנייה, ומדענים באמת, זו אילוסטרציה, אבל הם הצליחו לעשות מדידה אמיתית שמצליחה למדוד איך הביטינג הזה מתקדם, מה זה אומר לנו על רמות האנרגיה של האלקטרונים. אני חושבת שאחד הניסויים היפים ביותר והמפורסמים ביותר בתחום הוא ניסוי שבעצם מדד את האור עצמו. אז יש לנו מצלמה של אטו שנייה, ובואו נחשוב לרגע על האור הנראה. אמרנו שהאור הנראה הוא יחסית איטי, נכון? האור הנראה מתנדנד בפמטו שנייה, זה זמן שהוא איטי יחסית לאטו שנייה. האם אני יכולה להקפיא אותו? האם אני יכולה לצלם סרט, כמו שעושה אדוארד מייגוויץ', אבל לא לסוס דוער, אלא לשדה החשמלי של האור עצמו, שזה כמעט בעיניי בלתי נתפס. ואותו ניסוי שנעשה במקס פלנק בגרמניה, למעשה לקח את פולסי האטו שנייה, את המצלמה המהירה הזאת, ובכל נקודה ונקודה בזמן מדד את עוצמת השדה החשמלי, כלומר הקפיא את השדה החשמלי. לצורך העניין, השדה החשמלי כאן השתנה הרבה יותר לאט לעומת אותו פולס קצר. ועכשיו, אם אני לוקחת פריים אחרי פריים אחרי פריים, אני מצליחה לראות, כמו שראינו סוס דוער או ציפור אפה, אני מצליחה לראות כאן תנודה של השדה החשמלי שמגדיר את האור, את האור בתחום הנראה. אז אם תסתכלו בציר X, תראו שבאמת זמן התנודה הזה הוא 2.3 פמטו שנייה. אז אני יכולה בעצם לקחת את כל התהליך הזה שסיפרתי לכם, שבו אלקטרון יוצא וחוזר ומתנגש, לעטוף אותו בקופסה שחורה ולהגיד, יופי, יש לי עכשיו לייזר חדש, בואו נשתמש בו ונעשה ניסויים חדשים, וזה באמת הכיוון שאליו הולך רוב העולם. אנחנו ועוד כמה מעבדות בעולם, הצגנו איזושהי גישה הפוכה. אמרנו, בואו נסובב את המצלמות. במקום להשתמש במקור הזה כמקור חדש, בואו נסתכל על התהליך עצמו, תוך כדי ההתרחשות שלו. עכשיו, למה זה מעניין ולמה זה לא אינטואיטיבי? כשאנחנו יורדים לסקלות מאוד מאוד קטנות, נכון? הפיזיקה מספרת לנו שאלקטרון, עד עכשיו השתמשתי בפיזיקה שאפשר להסביר כמעט לכל תלמיד בתיכון. תיארתי את האלקטרון כאיזה כדור טניס קטן שבורח וחוזר, ואני יכולה לעשות חישובים פשוטים, ומה שמדהים אגב זה שהחישובים הפשוטים האלה ייתנו לי כמעט את כל מה שאני רואה במעבדה. כמעט, אבל לא עד הסוף. כשאני יורדת לסקאלה של אטום בודד ואלקטרון בודד, אנחנו יודעים, וזו אחת המהפכות הגדולות בפיזיקה, שהחומר כבר לא מתואר בצורת חלקיק, הוא מתואר בעצם כגל. בפיזיקת הקוונטים מתארת את ההתנהגות הזאת. ובהרבה מובנים, גם אותו אלקטרון בודד בעצם מתנהג כמו גל במים. אבל כל התופעות האלה בדרך כלל, אנחנו לא יכולים לצפות בהן באופן ישיר. אחת הסיבות זה שזה קורה בסקלות מאוד מאוד קטנות, גם קשה לנו לייצר הרבה מאוד אלקטרונים כאלה שהתנהגו כמו איזה חזית גל משותפת. אז בואו רגע ניקח את התיאור הזה ונחזור אל התהליך שדיברתי עליו. מה קורה לאלקטרון
כשהוא יוצא החוצה. אז קודם סיפרתי לכם על אור חזק שמעוות את הפוטנציאל, בזכות העיוות הזה האלקטרון מתיינן. אבל התהליך הוא קצת יותר עדין. התהליך הזה בעצם אנחנו יכולים לתאר אותו כטאנלינג, כמנהור, ומנהור הוא בעיניי אחת התופעות היפהפיות בפיזיקה ומאוד לא אינטואיטיבית. אם אני חושבת על האלקטרון כאל איזה סלע שצריך לעבור מעל מחסום, ובמקרה שלנו המחסום נוצר על ידי אטום, אז אנחנו מבינים קלאסית שאני צריכה להשקיע איזושהי אנרגיה כדי להרים את הסלע הזה ואז לגלגל אותו במורד משטח הפוטנציאל. זה התיאור הקלאסי הפשוט שאנחנו מכירים. אבל אם אותו אלקטרון הוא לא רק גוש סלע או כדור טניס, אלא בעצם גל שפוגע במחסום פוטנציאל, אז אנחנו יודעים שכשגל פוגע במחסום פוטנציאל, לפחות אתם יכולים לראות אותו, חלק קטן ממנו יכול לזלוג החוצה. הוא זולג החוצה כי הגל, כמו כל גל מים, בעצם לא יכול להיות מוגדר באופן אבסולוטי. הוא נמצא בכל תחום המרחב, ולכן חלק קטן ממנו בעצם בורח. מה קורה אצלנו? בואו נחליף רגע את התמונה הגלית. אז בהיעדר האור, נכון שאני מגדירה את האלקטרון כמו גל, אבל הוא גל שהוא well confined. ועכשיו אני מעוותת קצת את משטח הפוטנציאל, הוא הופך להיות דק יותר, וברגע שהוא הופך להיות דק, וזה קורה כאן, זה קורה בחלון קצרצר של האופטיקל סייקל, חלון שמשכו 100-200 אטו שנייה, בעצם קצת שיניתי את מחסום הפוטנציאל פה, והמשמעות מבחינה גלית זה שהאלקטרון יכול עכשיו לזלוג החוצה. למרות שאין לו עדיין את האנרגיה הקלאסית שנדרשת ממנו כדי לטפס מעל המחסום. וכל התהליך הזה בעצם מתרחש בחלון זמן של כ-200 אטו שניות. זה אחד התהליכים המהירים ביותר שאנחנו יכולים לחשוב עליהם, וזו הסיבה שעד לאחרונה הוא גם לא נצפה. האלקטרון זלג, אבל מהר מאוד, אם אני יורדת כאן באור האופטי, השדה יורד לאפס, המשטח מורם, נגמר התהליך. אז יש לי כאן שבריר זמן שבו זה יכול לקרות. שבריר זמן שבו אני יכולה לעשות את הניסוי. אוקיי. ואנחנו במעבדה, בעצם, מה שעשינו זה קצת התערבנו בניסוי, אני לא אכנס כאן לפרטים. הוספנו שדה נוסף, השדה הנוסף הזה בעצם פעל כמו שעון פנימי, שעון פנימי שאמר לנו מתי אלקטרון מצליח לברוח ממחסום הפוטנציאל, והמדידה שלנו הראתה שאכן, כמו שהתיאוריה חוזרת, הסיפור הזה קורה תוך כ-300 אטו שניות. זה אחד הניסויים המהירים ביותר שצולמו אי פעם. אגב, הרזולוציה כאן היא של 10 אטו שנייה. מאוחר יותר, וזה התפרסם רק השנה, הצלחנו אפילו לעשות מין מדידות לוקליות למחסום, על ידי כך שקצת שינינו אותו, והצלחנו ממש לצלם, במובן מסוים, איך הוא מתעוות בזמן, איך המחסום הזה יורד. אני לא יודעת אם אתם מצליחים לראות פה, אבל זה שינויים קטנטנים במחסום, וכל השינויים האלה כאן קורים בזכות העובדה שאנחנו הולכים לעשות זום לתוך האופטיקל סייקל, זום לתוך 100 אטו שניות, ולצלם את העיוותים האלה במשטח הפוטנציאל. בעצם לצלם את נקודת הלידה של תהליך העינון. עכשיו, הזכרתי שהאלקטרון הוא גל, ובעצם אם נחשוב על התהליך הזה, הוא מכיל הרבה יותר אינפורמציה. מה יש לנו? יש לנו כאן אלקטרון קשור, חלק קטן ממנו זולג החוצה, מואץ, ועכשיו חוזר כמו גל. תחשבו על הגל הזה בעצם כמו על קרן לייזר. כשהוא חוזר, אז כמו כל קרן לייזר, הוא מתפזר. נכון? הוא למעשה עובר איזושהי דיפרקציה וחלק קטן ממנו חוזר פנימה. עכשיו הוא התפזר אחרת מהליום, הוא התפזר לגמרי אחרת מניאון, ואם אני ארחיק אני אגיד שהוא מתפזר לגמרי אחרת ממערכות מולקולריות שונות. כלומר, הוא מכיל לא רק אינפורמציה זמנית, הוא גם מכיל אינפורמציה מרחבית. הוא מכיל אינפורמציה מרחבית ברזולוציה מאוד מאוד גבוהה. כי אם אני חושבת עליו כגל, אני מבינה שאורך הגל האופייני שלו הוא בערך אנגסטרם. ולכן למעשה מה שעשיתי כאן דומה לניסויי דיפרקציה, קצת דומה לניסויים שאולי עדה יונת עשתה בזמנו כשניסתה ללמוד על מבנה הריבוזום, אבל כאן המצלמה שלי הגיעה מהאטום עצמו. הוצאתי חלק קטן ממנו, ועכשיו צילמתי.
צילמתי את מה שנשאר מאחורנית. ומהצילום הזה אני יכולה להגיד משהו לגבי מבנה פונקציית הגל עצמה, על איך נראים פונקציות גל באטומים שונים או במולקולות שונות. אז פה אני מראה רק, ואם אני מסובבת עכשיו את האלקטרון, אני יכולה לצלם זוויות שונות ולשחזר את התמונה הדו-ממדית שלו. אז בדוגמה הזאת הצלחנו להסתכל על פונקציית גל של ארגון, וקבוצה, הקבוצה שבה הייתי במהלך הפוסט-דוקטורט שלי, הצליחה לצלם, בעצם זה היה הצילום הראשון אגב, וזה היה נורא מרגש, איך אורביטל מולקולרי נראה ברזולוציה של אנגסטרום. ועכשיו אתם יכולים רק לנסות ולדמיין את העתיד של כל התחום הזה. אני יכולה לראות איך גלים, איך אלקטרון מתנהג כשאנחנו ממש מתייחסים לתכונות הבסיסיות שלו כגל. אני יכולה לראות איך פונקציית גל מולקולרית נראית, אבל יש לי גם את הרזולוציה הזמנית. ואני חושבת שאחד האתגרים המרכזיים שלנו, עוד לא הגענו לשם, אנחנו כבר, הקבוצה שלי יחד עם קבוצות מובילות אחרות בעולם, אגב אחת מהן היא קבוצה מובילה בטכניון, קבוצה של אורן כהן, יש קבוצה נוספת בתל אביב, בירושלים, ואנחנו כולנו שואלים את עצמנו האם אנחנו יכולים עכשיו להשתמש בטכנולוגיה המיוחדת הזאת ולראות איך באמת פונקציות גל משתנות בזמן, מה קורה לפונקציות הגל כשקשר כימי נשבר, כאשר אני עושה סינתזות מסוימות, ולכל השאלות האלה עדיין אין לנו תשובות. אז תנו לי רק להראות איזושהי פרספקטיבה לדרך העצומה שהמדע עשה, החל מהצילום המאוד מפורסם של מייגריץ' עד לימינו, מסקלת זמן של עשירית, מאיות השנייה, עד לסקלת זמן של רזולוציה של 10 אטו שנייה. הזכרתי כבר שכשכל הטכנולוגיה הזאת התפתחה, וזה אגב אופייני להרבה מאוד תחומים בפיזיקה, שואלים אותי למה זה טוב, והתשובה בדרך כלל היא שכשאנחנו רודפים אחרי שאלה בסיסית, ואני בדרך כלל רודפת אחרי שאלות בסיסיות, אנחנו גם בו זמנית מייצרים טכנולוגיה חדשה, והטכנולוגיה הזאת לא הייתה מגיעה לעולם אלמלא אותם מדענים היו מנסים לרדוף על ידי שאלות בסיסיות. ואחד הדברים שאנחנו בעצם מפתחים כ-by product זה מקור קוהרנטי, כלומר מקור שהוא דומה מאוד למקור לייזר באורכי גל מאוד מאוד קצרים. מה מקור כזה נותן לנו? אז שרון שוורץ יכול לספר יותר טוב ממני. שרון הלך גם לתחום מרתק שמראה מה קורה כשאור באורכי גל כל כך קצרים פוגש מולקולה. אז כמו שאנחנו מסתכלים היום על תא בעזרת האור הנראה, ואנחנו יכולים לראות את האיברים הפנימיים שלו, אחד הדברים שמגבילים את הרזולוציה שאנחנו מסתכלים עליה הוא בעצם אורך הגל עצמו. אם תרצו, זה בעצם מין מגבלה מאוד מאוד דומה למגבלה שעולם האולטרפאסט עסק בו. רק שכאן המגבלה היא במרחב ולא בזמן. אז גם פה נרד לאורכי גל קצרים יותר, נצליח לראות תמונות ברזולוציה גבוהה יותר, והתחום הזה מושך הרבה מאוד התלהבות לאחרונה, כשאחד החלומות, ותקן אותי אם אני טועה, אני חושבת ששרון מכוון לחלום הזה, זה האפשרות להסתכל על מבנה של מולקולה בודדת, לעשות מין ננוסקופיה לחלקיקים הרבה יותר קטנים מהחלקיקים שאנחנו מסוגלים להסתכל עליהם היום. אז כאן אני אסיים, אני רוצה רק להגיד תודה רבה לקבוצת המחקר שלי, זו עדה סויפר, שהיא בוגרת אדמס, היא כרגע נמצאת בסטנפורד, עושה את המחקר פוסט-דוקטורט שלה. אני מאמינה שתגיע לארץ, ואני רוצה להגיד תודה לקבוצה נהדרת של סטודנטים, שלא הייתי מצליחה שום דבר בלי העזרה שלהם, תודה רבה לכם. בשם האקדמיה. כמו שמוטי אמר, בקרוב, על השולחן הזה. היא באקדמיה הצעירה, נכון? לא אפשר להגיד גם שהופכה את דרכה ביושב ללא שום אפילו פרוטקשן. אין היום בישראל אפילו פרוטקשן. היא הצליחה בסדרה שהיא מדענית מאוד טובה, אני חושב שראיתם את זה. ואנחנו רוצים שתהיינה עוד מדעניות טובות לצד מדענית. נכון, זה שתי גם פה מציגה, דוקטורנטית שלי רבקה. מצוין. אולי עוד דבר שצריך כן להגיד על זה, זה בנושא בניית משפחה,
אז יש פה כמה וכמה בחורות בישראל שמוכנות להעיד, שיכולות להיות מדינות מובילות בעולם, וגם להרים משפחה עם שלושה ילדים, דווקא עוד מעט יש את השני. יש עוד כמה כאלה, אנחנו מאוד גאים בהם. תודה רבה. אבל הייתי רוצה לפתוח את ההרצאה של הקן בכל זאת לשאלות, אחרי כמה אנשים, למרות שהם רעבים, רוצים לשאול שאלות. אגב, זה נקודות הקטנה בענייני משפחה, כשהבן שלי היה קטן, היה קטבן, שאלתי בכלל, מה אתה רוצה לעשות שאני אגב? היום הוא כבר שבט בן 17? 17. מהנדס, רופא, אתה יודע, בן 15. יש לי שאלה, שאלתי אותו, מה עם פיזיקה? אתה רוצה להיות פיזיקאי? תקלה עליי, מפלט את הפנים, אמרתי, פיזיקה זה לבנות. זה משהו בא בבית. שאלות? אני אשאל שאלה, אבל באמת, אני ממש קצת מתביישת, אבל... אפשר לדבר? סליחה, במיקרופון, לא שומע. השאלה... האם בעזרת צילום אפשר לעשות שינוי במבנה של החומר? אני אומרת לעצמי, הסתכלתי על התמונה של הצילום של הסוס. האם בעזרת צילום הסוס אפשר לעשות שינוי בתנועות של הסוס? אז אני יכולה להגיד לך את הדוקטורט שלי, למשל, הקדשתי לשאלה הזאת. החלום שלנו היה, וזה עדיין חלום. סליחה, בפודיום. במיקרופון, תודה רבה. אז למשל, זו הייתה השאלה שהוצגה בתחילת הדוקטורט. באותם שנים ידענו שאנחנו יכולים לצלם אטומים בזמן התנועה שלהם, ונשאלה שאלה אם אני יכולה להשתמש בכלי המדויק הזה כדי גם לכוון את אותם אטומים. למשל, לקבוע אם מולקולה מסוימת תישבר לזוג רכיבים אחד ולא לזוג רכיבים שונה. ואחד הכיוונים שאנחנו פיתחנו, ומי שהוביל אותם היה מנחה הדוקטורט שלי בזמנו, ירון זירבברג, היה הכיוון הבא. בואי ניקח את המצלמה הזאת ונעשה אותה מתוחכמת יותר. אם עד עכשיו דיברתי על הבזקים, בואו ננסה לקחת את ההבזקים האלה ולעצב אותם בזמן. הטכנולוגיה הזאת נקראת פלס שייפינג. זאת אומרת, יש לי מצבה שגם מעצבת אותם, למשל, במקום להעיר על המולקולה בהבזק אחד, עכשיו אני מעירה בסדרה של הבזקים. אבל זו סדרה שתדחוף את המולקולה לכיוון אחד ולא לכיוון אחר. וזה הכיוון שבזמנו היה נראה כמו חלום, ואני יכולה להגיד לך שהוא עדיין אתגר לא פשוט. חלק מהכיוונים האלה הלכו יותר טוב וחלק פחות טוב, ואנחנו ללא ספק יכולים לשאול את אותה שאלה גם לגבי אלקטרונים. עכשיו, לי שאלה, הייתה טכנית לה, אבל הייתה את התמונה שהראית של האור עצמו. כן. אוקיי, אז זה נראה, אולי זה נדמה לי, שאחרי שני המחזורים הגדולים, יש עוד מחזורים קטנים, שזה מין רינגינג כזה, אז השאלה, אז קודם כל, האם זה נכון או שרק נדמה לי, ובית, אם זה נכון, האם הפולס שיוצר תונד, כלומר, האם התופעה תונדת, או שהמצלמה שלך תונדת? כלומר, מי מהם פה מראה רינגינג, אולי גם וגם. אוקיי, אז התשובה, כל הכבוד, ששמת לב, זה נכון, זה לא מקרי. יש כאן, אתה רואה כאן, התייחסת לזה, יש כאן איזה סאב פולס? לא, וגם אני רואה אחרי, גם אחרי, אני חושב שאחרי. נכון, זה נובע מסיבה מאוד מאוד פשוטה. אנחנו יודעים, אני למשל יודעת בקלות, זה נורא קל לייצר פולס אטו שנייה. אתה מאיר, אתה לב, האתגר הגדול יותר, ולא דיברתי עליו פה, הוא לייצר אטו שנייה, פולס כזה שהוא מבודד, שאין לו עוד זנבות כאלה. ואנשים משקיעים את הקריירה שלהם בלנסות לקבל isolated atto second pulse, ואתה אף פעם לא יכול לקבל isolation מלא, תמיד יש לך איזה satellites. אז מה שאתה רואה כאן זה בעצם אפקט של ה-satellites. אם נותר קצת לחלום, אני חושב שטוב לחלום במדע, קצת מדע בדיוני, אז תראו, הזמן הזה שהיא מדברת עליו עכשיו, זה give or take זמן של מעוף, של פוטון, בגזרה או באזור שלוקח לעבור אטום. פחות או יותר, אם תעשו את החשבון, אני בדרך כלל בשיעור ראשון באופטיקה, אני עושה חשבון, אני מדבר על כל מיני אספקטים מודרניים, ואני עושה חשבון, שנגיד יש לי אטום מימן, שהרדיוס בור שלו הוא חצי אנגסטרם, אז נגיד מצד לצד אנגסטרם, אז כמה זמן לוקח לאור לעבור, ואנחנו, זה הסקאלה, פחות או יותר, אז זה לא לאטום מימן, זה משהו יותר גדול קצת. אז מטבע הדברים, המשמעות היא שאפשר יהיה, אפשר כבר מתחילים, ובקרוב אני חושב תוך 10 שנים, אפשר יהיה להשפיע על כל מיני תהליכים שקורים בסקאלה של אטום. השאלה היא, האם אפשר ללכת קצר מזה, בסקאלה של גרעין האטום. כדי שזה יקרה, צריך להיות במצב
שבו אפשר לייצר פוזים הרבה יותר קצרים מזה, על ידי תהליכים בטבע, שדורשים איזשהו משהו, איזה מין אטום, איזשהו שעון כזה, סוויץ' כזה, שידע לעבוד יותר מהר מזה. אז נכון להיום, אז יש כל מיני קנדידטים, אין כמעט אף אחד לא דן בדברים האלה, אבל יש כמה קנדידטים לדברים האלה, והם דווקא לא בהכרח תמיד הולכים יותר קטן, הם יכולים להיות גם יוצרים בסקלות יותר גדולות, אבל למשל התהליך של המנהור הזה, שהיא דיברה עליו, הוא תהליך שהזמן לעשות מנהור לא מוגדר איתו. שינו את ההגדרה שלו ב-30 שנה האחרונות, פחות 10 פעמים, כי היו ניסויים שהראו שאולי מנהור עובד יותר מהר במהירות האור, במהירות החבורה של האור. כמובן זה, יש בעיה עם קוזליות ועם איינשטיין וכן הלאה, אז ההגדרה לא הייתה טובה. אבל שם, בתוך העניין הזה של המנהור, כנראה שאפשר לקבל דברים עוד יותר קצרים מאשר הזמנים שמדברת עליהם. אז אולי אפשר להגיע בגישה של דברים עוד יותר קטנים. מאלף, זה קצת לחלוף. זה מדע, זה פתו שנייה. טוב רבותיי, אז נודה לנירית, ואחר כך נלך לאכול צהריים עכשיו, ונמשיך את התוכנית.